ממש התרגשתי כשהמנהל החליט שאני אעביר את שיעורי החינוך המיני בבית הספר. מדובר מבחינתי בסגירת מעגל, כי כשאני הייתי תלמידה ממש פה בבית הספר הזה, החינוך המיני היה השיעור היחידי שנכשלתי בו. בגלל זה יש פה ניחוח של ניצחון קטן מבחינתי. אז לפני שאנחנו נתחיל בשיעור חינוך מיני הראשון שלנו, אני רוצה שתענו לי על שאלה. כמה תלמידים בכיתה גולשים באתרים למבוגרים? רק מיילי? רק מיילי. מיילי, כל הכבוד על הכנות, בוא תספר לכולם באיזה אתרים למבוגרים אתה גולש. כל מיני, מה? ויינט, מאקו, לפעמים גם גלובס. איך, איזה דוחה אתה? מה דוחה? אני אוהב חדשות. אתה כזה סוטה. מה סוטה? זה מעניין אותי. לא, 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 לא. אני לא התכוונתי לאתרי חדשות. אני התכוונתי כמה תלמידים בכיתה גולשים באתרי פורנו למבוגרים. זה רגע. מה אתה משחק? תרים, תרים, תד. יופי.